נעים מאוד, אני ליאת צדקיהו. אני זמרת ויוצרת. בשנה וחצי האחרונות אני עובדת על האלבום בכורה שלי, והוא אוטוטו מוכן. אדסטארט הקימו פלטפורמה נפלאה, שבה אתם יכולים לשמוע את החומרים ובעצם לתמוך באלבום על מנת שהוא יצא לאור. אספתי חומרים במשך שנים, מוזיקה זה החיים שלי, זה דבר שאני הכי אוהבת לעשות. אני צריכה עוד קצת כדי שהדברים יתבצעו כמו שצריך. השקעתי בזה את כל המשאבים שלי, ואם אתם רוצים, אתם מוזמנים להיות שותפים שלי ליצירה. יש מדרגות תמיכה, וכל אחד תומך לפי רצונו, והוא מקבל תשורה. זהו, תודה רבה לכם. פה בדף אתם תוכלו לשמוע את החומרים, לראות אם אתם אוהבים. ממני אליכם באהבה.